אנחנו בשלון 581, 5 יחידות, סדרה חשבונית, זה קיץ 2014, מועד א'. השאלה הולכת ככה, בסדרה חשבונית יש 3 N איברים, כן? למה כותבים לנו דברים כאלה בצורה הזו? כי כנראה ידברו איתנו על 3 חלקים בסדרה. סכום N האיברים האחרונים גדול פי 2 מסכום N האיברים הקודמים להם. אז בואו נראה. דברים כאלה, קודם נכתוב לנו את זה בצורה בשלד. סכום N האיברים האחרונים. אז בואו נראה, N איברים אחרונים. איך אפשר לדעת מה זה N איברים אחרונים? זה בעצם ככה, כן? אם הסדרה הולכת, יש לנו, זה A1, יש לנו N איברים, פה כבר האיבר השני N, וזו כבר האיבר השלוש N. אם אני רוצה את הסכום של, איפה זה? סכום N איברים אחרונים. N איברים אחרונים זה הסכום של האיברים האלה, כן? לא כולל האיבר הזה. אז זה בעצם לעשות כל זה, פחות זה. אוקיי? אבל בואו נרשום קודם. S, N אחרונים, ויש N איברים הקודמים להם. מי זה N איברים הקודמים להם? זה אלה. N איברים הקודמים ל-N איברים אחרונים. אוקיי, אלה N איברים אחרונים, אלה N איברים שקודמים להם. איך אפשר לבטא אותם? אפשר לעשות זה, פחות זה. תכף נדבר על זה. אז אני ארשום S, N אמצעי. בסדר? N אחרונים, N אמצעי. לזה הם קראו N איברים הקודמים לאלה. זה גדול מזה. אז אם אני רוצה שוויון, אני אקח את האמצעי ואני אכפיל אותו פי 2. נוודא, סכום N איברים אחרונים. גדול פי 2 מסכום N איברים הקודמים להם, אז זה יכפיל פי 2 ולקבל שוויון. אוקיי, אז הראינו פה איך אפשר לבטא N אחרונים. עושים S, 3N. מינוס S, 2N. ואת זה, S. האמצעים S, 2N, פחות SN. אוקיי? ואז יכולה להיות לי, אם אנחנו נבנה את זה, אנחנו נקבל משוואה קצת מסובכת. אז אני רוצה לדבר אתכם על שתי הנוסחאות שיש לנו לסכום של סדרה חשבונית. יש סדרה אחת, נוסחה אחת שאנחנו מכירים אותה, SN, סכום של N איברים, זה שני A1 ועוד N מינוס 1 כפול D וכל זה כפול N חלקי 2. זו נוסחה אחת ואיתה אנחנו עובדים רוב הזמן. יש נוסחה אחרת שאותה אנחנו פחות מכירים, פחות עובדים, אבל דווקא היא מופיעה בדף הנוסחאות. זה N כפול A1 ועוד AN חלקי 2. הנוסחה הזו אומרת, אם אתה רוצה את סכום N איברים, את סכום N איברים, קח את האיבר הראשון ועוד האיבר האחרון, תכפיל ב-N ותחלק ב-2, או תחלק ב-2 תכפיל ב-N. למה זה יכול לעזור לי פה? בואו נראה. זה A1, נגמר N, פה שני N ופה 3N. אני רוצה לבטא את ה-N האחרונים. מה אני עושה? אני בא ואומר, רגע, אני רוצה לבטא את זה, N אחרונים. מי זה האיבר הראשון? כאילו, אני אתייחס לזה כסדרה בנפרד. מי זה האיבר הראשון באיברים האחרונים? מי זה האיבר הראשון באיברים האחרונים? זה A, שני N. ועוד אחד. נכון? פה מסתיימת הסדרה האמצעית. מתחיל A, שני N ועוד אחד. זה האיבר הראשון. מי זה האיבר האחרון בסדרה הזו, בקטע הזה, ב-N איברים אחרונים? אני מתייחס אליהם כסדרה בנפרד. האיבר האחרון זה כמובן A3N. כמה איברים בסדרה הזו? N איברים, כמו שפה יש N איברים ופה N איברים, בסך הכל 3N. כמה איברים בסדרה? N. אז עכשיו אני יכול לבטא את הסכום האיברים האלה בעזרת הנוסחה הזו. אז שתמיד נותנים לי דברים כאלה, סכום איברים אמצעיים, סכום איברים אחרונים, וכל מיני כאלה, אני נעזר הרבה פעם בסדרה הזו. כלומר, מתייחס לכל קטע כסדרה בפני עצמה. מזהה שם מי זה האיבר הראשון, מי זה האיבר האחרון, כמה איברים בסדרה, וזהו. אז בואו נבטא את SN אחרונים. SN אחרונים, אמרנו, לפי הנוסחה, זה האיבר הראשון בנוסחה, פלוס האיבר האחרון,
כפול N, מספר האיברים בסדרה הזאת במקרה הזה זה גם N, חלקי 2. בוא נבטא N אמצעי. N אמצעי, זה זו. מי זה האיבר הראשון בסדרה האמצעית, ב-N האמצעי? זה A, N ועוד אחד. כן? עד לפה נגמרת הסדרה הראשונה, N איברים, מפה מתחיל האיבר N ועוד אחד. A, N ועוד אחד, זה האיבר הראשון. מי זה האיבר האחרון בסדרה? A, שני N. כמה איברים בסדרה? N. אז אני אבטא את זה. זה A, N ועוד אחד, האיבר הראשון ועוד האיבר האחרון. כפול N חלקי 2. ביטאתי את ה-N האמצעי, SN אמצעי. וזה אומרים כפול 2 אם אני רוצה שוויון. תראו איזה יופי, כמה זה מפשט העניינים. 2 ו-2 מצטמצם. N ו-N מצטמצם, כן? אם אני אחלק את המשוואה ב-N, אני אקבל את זה. בואו נראה מה קיבלנו. זה 2. אני ארשום את זה. A, N ועוד 1 ועוד A, שני N. שווה A, שני N ועוד 1 ועוד A, שלוש N. אני אסתכל אם אפשר לעשות משהו. אני לא רואה. מה שכן, כשיש לנו איברים כאלה, A, 5, A, 6, A, 7 או A, N, תמיד נפרק את זה על פי נוסחת איבר כללי בסדרה חשבונית. A, N שווה A, 1 ועוד N, מינוס 1 כפול D, כפול ההפרש. אז גם פה אני אעשה. תמיד שיש לי איברים גדולים, אני מפרק אותם לפי הנוסחה הזאת. 2 כפול. AN ועוד 1, זה A1 ועוד. מה הכוונה? קחו את הביטוי שפה, איפה שכתוב N, נציב N ועוד 1. כי אנחנו מחפשים את האיבר, N ועוד 1. N ועוד 1 פחות 1, זה N, כאילו N ועוד 1, זה ה-N, פחות 1. זה N. כפול D. ועוד, בואו נראה איך אנחנו מבטאים את A שני N. אנחנו מחפשים את A שני N, זאת אומרת, איפה שכתוב N, בנוסחה אנחנו נציב שני N. זה A1 ועוד שני N מינוס 1 כפול D. A1 ועוד שני N מינוס 1 כפול D. שווה, גם את זה. שוב, איך מבטאים A שני N ועוד 1? A שני N ועוד 1 שווה A1. בכל מקום בסדרה שכתוב N, מה שכתוב פה יהיה כתוב פה. מה כתוב פה? שני N ועוד 1. שני N ועוד 1 פחות 1. אז זה כמובן נופל. קיבלנו A1 ועוד שני ND. ואיפה זה? ועוד A3N. A3N, בכל מקום שכתוב N, נציב 3N. A1 ועוד 3N מינוס 1 כפול D. אתם רואים? מה שכתוב פה יהיה כתוב פה. זה ההיגיון של הנוסחה. אז זה A1 ועוד 3N מינוס 1 כפול D. בואו נסדר את זה קצת. אני אפתח סוגריים פה, שני A1 ועוד שני ND, זה 2 כפול כל אחד מאלה, ועוד שני A1. פה אני כבר אפתח סוגריים, בסדר? זה ברשותכם, זה שני ND מינוס D. פתחתי את הסוגריים שהיו פה. אני ממשיך. 2 כפול שני ND זה 4 ND. 2 כפול D מינוס שני D. אני לא אוהב שיש יותר מדי, אני מקווה שזה יסתדר בהמשך, מיד, לא בהמשך יותר מדי. שני ND ועוד A1, פה אני אפתח 3 ND, D כפול 3N, מינוס D. בואו נכנס איברים קודם כל באגף הזה, זה 4 A1, פלוס 6 ND, מינוס 2 D. שווה, מה קורה פה? A1, A1, זה שני A1. כמה ND יש לנו? 5, זה וזה, 5 ND מינוס D. אוקיי,
העברת אגפים. שני A1 יעבור לפה, ביחד זה יהיה שני A1. ND, שני 6ND ו-5ND זה עובר לפה במינוס, ועוד ND. מינוס D עובר שמאלה בפלוס, מינוס 2D ועוד D, זה מינוס D. שווה 0. טוב, אנחנו בכלל לא הקראנו מה רצו מאיתנו. האמת שגם ככה אני פועל מתוך הרגל. מה שנותנים לי נתון, הוכח שסכום N האיברים הראשונים הוא 0. צריך להוכיח ש-SN זה 0. אבל לצורך העניין זה אותה עבודה. לוקחים את הנתון, מתחילים לאבד אותו. טוב, אני לא יודע מה עוד אפשר לעשות, רגע. אבל בואו נראה, כן. לא יודע כרגע. אז אני עוצר פה. כאילו לא יודע, אני עוצר פה. אתם רוצים שאני אוכיח ש-SN. אז לקחתי את הנתון הזה, איבדתי אותו, קיבלתי את זה. במילים אחרות, אני יודע שיש לי פה קשר בין A1 ל-D. אני אלך ל-SN. אני אראה מה הקטע שם, בואו נראה. SN שווה, הפעם אני מעדיף לקחת את הנוסחה הזו. זה לא משנה, זה לא יהיה משנה, זה אף פעם לא יהיה משנה. אני מעדיף לקחת את זו. אני תמיד, רוב הזמן עובד עם זו. ועוד, N1 מינוס D כפול N חלקי 2. אני רוצה שנראה רגע משהו. תסתכלו. אני הולך לבודד את D מפה. אני אעביר את זה לצד שני. שני A1 שווה D עובר מינוס ND. העברתי את זה לצד השני. אני הוציא D גורם שותף. במקום D נקבל 1, במקום זה נקבל N. אני אחלק את המשוואה בזה, בביטוי הזה, ואני אקבל ש-D שווה שני A1 חלקי 1 מינוס M. או, זה מצוין. למה? כי זה נותן לי קשר בין A1 ו-N ו-D. אז תראו, אני בא לנוסחה, אני רוצה לבטא את הסכום של ה-SN, SN הראשונים, צריך להוכיח שזה 0. אז אני מציב N מינוס 1, אבל כפול D. במקום D אני ארשום את הדבר הזה. 1 מינוס N. כפול N חלקי 2. אתם רואים פה, אני רואה פה משהו, מזכיר משהו, נכון? משהו מזכיר משהו. יש מה שיקרה טריק המינוס. אם אני רוצה להפוך את הסדר ולכתוב את זה ככה, אם את זה אני רוצה לכתוב זה, אז אני אוסיף פה מינוס. זה מה שנקרא טריק המינוס. אז אני אקח את זה. N מינוס 1, אבל נשים פה מינוס. זה אפילו יכול להיות קו שבר 1. זה וזה מצמצמים. נקבל פה SN שווה שני A1. יש פה מינוס, נצמיד אותו לפה, זה מינוס, שני A1, כי זה מה שנשאר לנו פה, כפול N חלקי 2, כמובן שזה 0, 0 כפול N חלקי 2 זה 0, הראיתי ש-N, SN שווה 0, סכום N איברים בסדרה הראשונה, N איברים ראשונים בסדרה הוא 0. אוקיי, זה נראה הרבה פעמים בסדרות, מה, איך הייתי מגיע לזה? שימו לב. ההפך, דווקא בגלל שלא שמתי לב ולא הקראתי בכלל את סעיף א', זה רק מראה לכם מה אני עושה. אני לוקח את הנתונים ומתחיל לעבוד איתם. התגלגלתי, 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 הגעתי לפה. ואז אני מתחיל לבחון, רגע, אתם רוצים להוכיח SN שווה 0, אז בואו נראה מה אני יכול לעשות. אז מהדבר הזה התגלגלתי לזה ולזה. בואו נמשיך ונראה מה רוצים בהמשך. אז הנוסחה הזו, שהיא כתובה בדף הנוסחאות, דווקא זו כתובה, זו לא כתובה. אנחנו נשתמש בה במצבים כאלה, אתם רואים שלבטא אין איברים אחרונים או אין איברים אמצעיים, זה עוזר המון. זה עוזר המון. הלאה. נתון שסכום האיבר החמישי והשביעי הוא אפס. מה אמרנו? כותבים את זה כמו שזה, איבר החמישי והשביעי שווה אפס. סכום כל איברי הסדרה, S, 3N, שווה 726. סכום כל איברי הסדרה הוא 726, מצא את הפרש הסדרה. בסדר? שלא נשכח לקרוא מה רוצים. אבל גם פה, אני עובד בסטנדרט. תמיד כשנותנים לי איברים גדולים, כמו שאמרתי קודם, אני מפרק אותם. A5,
זה A1 ועוד 4 כפול D, כן? N מינוס 1, 5 פחות 1 כפול D. ועוד A7 זה A1 ועוד 6D שווה 0. אז גם פה, מן הסתם, לא? מה, לא נמצא את הקשר בין D ל-A? שווה 0. אני אחלק ב-2, אפשר לחלק ב-2, ועוד 5D שווה 0. אני רואה דווקא שכדאי לי לבודד את D, כי כבר בודדתי אותו פה. D, אני אעביר לצד שני, A1 שווה מינוס 5D, נחלק במינוס 5, D שווה A1 חלקי מינוס 5. נזכור את שני הדברים האלה. קודם כל, A1 שווה מינוס 5D, או D שווה A1 חלקי מינוס 5. בואו אולי נשווה, אני רואה שיש לי פה את זה, שזה D, ואת זה, זה גם D. בואו נראה מה יוצא לנו מזה, אם יוצא בכלל, כן? אלגברה, בסדרות יש הרבה אלגברה וגם ניסויים, כל מיני ניסויים כאלה. יש לי פה D, שזה הביטוי הזה, יש לי פה D, זה הביטוי הזה. למה שלא ננסה? זה שני A1 חלקי 1 מינוס N. אני כבר אומר, הרבה פעמים תשימו לב שזה וזה מצטמצם. כשיש לי שבר שווה לשבר, אם יש לי איבר פה ואיבר פה, הם יכולים להצטמצם ביניהם, וזה יהיה 1. אם לא, תעשו כפל בהצלבה ואז תחלקו ב-A1. זה יהיה אותו דבר. אבל אני רוצה שכבר תזהו את זה. אז פה יש 1, ופה יש 2. נעשה כפל בהצלבה, נקבל 1 מינוס M שווה מינוס 5 כפול 2 זה מינוס 10. זה יעבור לפה וזה עובר לפה בפלוס, N שווה 11, וואו, זה הישג טוב. גם מצאנו את N. N שווה 11. כן, N שווה 11. טוב, אז עשינו טיפול בביטוי הזה, זה עוד לא הגענו. אבל עכשיו זה מקל עלינו, בואו נסתכל. אנחנו יודעים ש-N שווה 11, אז כמה איברים בסדרה? 3N, 3 כפול 11, N זה 11, 3 כפול 11, 33. זו הסיבה שנתנו לנו מההתחלת האיברים, את מספר האיברים בצורה של 3N, כי עבדו עם 3 קבוצות, שכל קבוצה יש בה N איברים, N איברים, N איברים, 11 איברים. בואו נלך לזה. סכום כל איברי הסדרה זה 726, אני יודע, אני אלך עם זה. לא בא לי לחפש עכשיו את האיבר האחרון. אני אלך לזה. שני A1 ועוד, שימו לב, N. N זה לא להציב את ה-N שמצאנו. N אומר, אתה רוצה לחבר כמה איברים בסדרה, תציב פה. במקרה שלנו, אם אתה רוצה N איברים ראשונים, תכתוב פה N. אבל אם אני רוצה 3N איברים ראשונים, אני אציב פה 3N, זה המשמעות של הנוסחה. זה לא ה-N שמצאנו, לא את 11, וזה יוצר בלבולים לא קטנים. שתלמידים מציבים בגלל שהם רואים בנוסחה N, נקלט להם בתודעה שצריך להציב את ה-N הזה. לא, ה-N אומר כמה איברים אתה רוצה לסכום, תכתוב פה. כמה איברים אני רוצה לסכום? את כל איברי הסדרה. כמה כל איברי הסדרה? 33. ה-33 כפול 1, פחות 1, 32 כפול D. חלקי עוד פעם. N זה כמה איברים אני סוכם, זה במקרה הזה אני סוכם 3N איברים, שזה 33. פה כמה איברים אתה סוכם, כמה איברים? 33, כל איברי הסדרה. אוקיי, אני רואה שיש פה מספרים, אבל רגע, 726 שווה A1, אני זוכר, כי אני רוצה שיהיה פה נעלם אחד, משתנה אחד. גם ככה רוצים את הפרש הסדרה D. אני יודע ש-A1 זה מינוס 5D. אז שני A1 זה 2 כפול מינוס 5D, שזה מינוס 10D. מינוס 10D, אז נרשום מינוס 10D, ועוד 32D. פה זה פשוט מספר, אני לא פוחד. 33 חלקי 2 זה 16.5. אפשר לחלק ב-16.5, 726. זה יוצא 44, כן, חילקנו 16.5, אז גם זה חולק ב-16.5, וזה צמצום, פה נשאר לנו רק את זה. 32D מינוס 10D זה 22D.
חלק ב-22, D שווה 2. ביקשו מאיתנו שנמצא את הפרש הסדרה, מצאנו את N ומצאנו את הפרש הסדרה. זה הכל חברים, סדרה חשבונית, סדרה הנדסית, זה אלגברה, זה כל מיני משחקים לזהות דברים, כאשר המפתח של השאלה, של פתרון השאלה, היה לטפל בביטוי ההוא, שאמרו סכום N אמצעים, קטן פי 2 מסכום N איברים האחרונים. ואז השתמשנו בנוסחה הזו, וזה יצר את הפירוק של השאלה. אחר כך למצוא קשר בין A ל-D. זה הקשר הזה שמצאנו. זה היה המפתח של הפתרון. זה הכל חברים, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, תזכרו שכל הסרטונים האלה משובצים באתר קיבינימטיקה. אנחנו כבר ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.